לכל הצופים, שלום רב. במסגרת הראיונות של הסדרה על בריאות, משפט ואתיקה, שהאולפן כאן מקיים בשיתוף פעולה עם המרכז הבינלאומי לבריאות, משפט ואתיקה של אוניברסיטת חיפה, המרכז הגדול מסוגו בארץ ואחד הפעילים בעולם כולו, אנחנו נקיים היום ראיון בנושא של כשרות משפטית. המונח של כשרות משפטית יכול להבהיל את הצופים, בוודאי או אולי את אלה שאינם משפטנים, אבל המונח הזה למעשה חובק עולם ומלואו, ו... עניינו לא רק בתחום המשפט והאתיקה, הוא חובק תחומים של פסיכולוגיה ופסיכיאטריה וחברה ותרבות וכלכלה ומה לא. ומשום שהוא חובק כל כך הרבה תחומים, וכולם עוסקים בחיי אדם בחברה, אנחנו זימנו לאולפן מומחה, שעוסק לא רק, משפטן שעוסק לא רק במשפט, אלא גם רבה התעניינותו בתחומי הנפש, פסיכיאטריה, פסיכולוגיה וכיוצא באלה. אנחנו מודים לך, עורך הדין והמשפטן אורן אסמן, מאוניברסיטת חיפה, שהגעת אלינו לאולפן. ואולי בתור הקדמה הייתי מבקש ממך לספר לנו בכמה מילים מה בכלל הקשר בין פסיכיאטריה ומשפט. ובכן, הקשר הוא במגוון של תחומים. אם למשל נסתכל על תחום המשפט הפלילי, עולות שאלות לגבי מסוגלות של בן אדם לעמוד לדין, הוא מוכר יותר לגבי האחריות הפלילית שלו. אלו שאלות שלא פעם נדרשים גם למצב הנפשי של אותו אדם בזמן שהוא עומד לדין או בזמן שביצע את העבירה. אם נסתכל על תחום המשפט האזרחי, הרי שעולות שאלות לגבי תוקף של חוזים שקוראת אדם או של צוואה שהוא הותיר אחריו. לפעמים, למשל, בתחום המשפט הנזיקי, אדם גרם נזק או שנגרם לו נזק, ועולה שאלה האם למצבו הנפשי יש רלוונטיות כאשר מכריעים בסוגיה המשפטית הזו, וכמובן, בכל מה שנוגע לזכויות האדם בתחום החוקתי, עולות שאלות מורכבות מאוד, שנוגעות לטיפול בחולי הנפש, אשפוז כפוי, שיקום בקהילה, כל אלו שאלות שקושרות בין התחומים. אולי נאמר עוד שבהרבה מהמקרים הללו, בית המשפט, כאשר הוא נדרש להכריע, הוא בעצם מסתמך לא אחת על חוות דעת מקצועיות של פסיכיאטרים, פסיכולוגים ומומחים אחרים מתחום בריאות הנפש, ובסופו של דבר הוא נדרש אה, לתת הכרעה שיפוטית. תודה. זה מביא אותנו כמובן לשאלה הראשונה ההכרחית, והיא אולי תנסה להגדיר או להסביר לנו, כאשר אנחנו מדברים על כשרות משפטית, אה, במה מדובר. כן, הביטוי כשרות משפטית, לפחות בתחום המשפט, אה, פירושו מסוגלות של אדם לבצע פעולה. עכשיו, אם אנחנו נצייר איזושהי סקאלה, של כשרות משפטית אפשר אולי יהיה להציב בצד אחד מי שכשרותו היא כשרות מלאה והוא נתפס כמי שיכול לבצע את כל הפעולות המשפטיות ולמעשה כל אדם מבוגר נחשב כאדם שיש לו כשרות משפטית מלאה ומן העבר השני מי שאין לו כשרות משפטית והוא נחשב כפסול דין. אלא שעל הסקאלה הזו אנחנו גם נמצא הרבה מאוד דרגות ביניים שהרי אנשים הם מורכבים ולכן יש למשל מי שנחשב כשיר באופן חלקי, כשיר לבצע פעולות מסוימות, אבל לא כשיר אולי לבצע פעולות אחרות, או מי שהוא למשל כשיר לסירוגין, למשל מי שעקב מחלתו בתקופות מסוימות מסוגל לנהל את נכסיו וענייניו, ובתקופות אחרות איננו מסוגל לעשות זאת. אלה הן הקטגוריות השונות? כן, אפשר לומר שאלו קטגוריות שונות של כשרות משפטית. עכשיו, השאלה המתבקשת היא מה, מה זה אומר. בסדר, נגיד שאדם יש לו כשרות או אין לו כשרות, מה, מה אמור המשפט לעשות עם הדבר הזה? מה, מה החשיבות? וכאן אפשר אולי לדבר על מה שלפעמים בית המשפט נדרש לו, והוא בחלק מהמקרים, כאשר על בסיס הערכה פסיכולוגית או פסיכיאטרית, מגיעים למסקנה שאדם מסוים כרגע לא יכול לנהל את ענייניו לבדו. וכדי להגן על האינטרסים הכלכליים שלו, או על בריאותו, או אולי על אינטרסים של אנשים נוספים, יכול בית המשפט למשל להחליט למנות לאותו אדם אפוטרופוס שיפעל אה, עבורו. או בנסיבות אחרות, אדם נגיד יודע שהוא חולה במחלה שעשויה להתקדם, ובסופו של דבר להביא אותו למצב שהוא לא יוכל לקבל החלטות לגבי עצמו. בנסיבות מסוימות הוא יכול למשל לתת הנחיות מקדימות, זאת אומרת, כרגע הוא כשיר, כרגע הוא מבין את המצב, ויכול לשקול את האפשרויות, והוא נותן הנחיות מה יקרה כאשר לא יוכל לקבל החלטות, ואפשר אולי בחלק מהמקרים יהיה לכבד את ההנחיות הללו. עורך דין אסמן, אתה מדבר על קטגוריות, אתה מדבר על נסיבות. אולי כדי לסבר את האוזן, אולי היית מוכן לתת איזו דוגמה או שתיים של uh, שימוש uh, ממשי ומעשי של המערכת השיפוטית uh, le, במקרים של uh, חוסר כשרות משפטית. כן, אני אביא אולי uh, מקרים שנוגעים לאפוטרופסות. המקרה הראשון, uh, מקרה של אישה בשנות ה-60 לחייה, שמוכרת כסובלת מתסמונת uh, דו-קוטבית, מה שנקרא מניה דיפרסיה. כאשר היא נמצאת בקוטב המאני, היא מלאת אנרגיה וחסרת מנוחה, אבל מה שחשוב לענייננו, היא למעשה בעלת שיפוט מאוד לקוי בכל מה שנוגע להוצאה של כספים. היא יכולה למשל לקנות מכונית או לעשות כל מיני פעולות שמאוחר יותר היא בהחלט תצטער שהיא ביצעה אותן, אבל זה כבר יהיה מאוחר מדי. עכשיו, באותו מקרה... ובכתבים אגב השניים היא נמצאת בדיכאון ובאפתיות ובחוסר אה, רצון לשום דבר. רוב הזמן האישה הזו היא במצב תפקודי. השאלה היא מה לעשות באותם מצבים שהיא נמצאת בקצה, בעיקר בקצה המאני. הבעיה במקרה הזה הייתה גם שככל הנראה בתוך המשפחה שלה היו לא מעט סכסוכים פנימיים. אתה מדבר, על, אתה מדבר על מקרה שקרה, מקרה ש... ספציפי אני... שבית משפט דן בו. מש... בית משפט דן בו, אני עכשיו מביא את הפרטים רק כדי שנבין איך המנגנון השיפוטי יכול לעבוד. זה מקרה אחד מיני רבים, אבל מתוכו אולי אפשר יהיה להסיק מעט על מערכת השיקולים שבית המשפט שוקל כאשר הוא צריך להכריע בשאלות כאלו של אפוטרופסות. אז שוב, במקרה הזה, למעשה היה מדובר באישה שחלק גדול מהזמן היא מתפקדת. אבל בנקודות זמן מסוימות, מצבה עלול להביא אותה להתחייבויות כספיות שהיא לא בהכרח תצליח לצאת מהן. אז כאן משרד הרווחה בעצם ביקש למנות לה אפוטרופוס לענייני הכספים שלה, כדי שבמצבים מאניים היא לא תגרום לעצמה נזק. זאת אומרת, אני מבין מזה שיש פנייה אל בית המשפט בבקשה למנות אפוטרופוס, נכון? בהחלט, כן. על סמך מה, האם יש כאן, הרי השופט איננו בקיא בתורת הנפש, על סמך מה בית משפט יכול בכלל להגיע להחלטה בנושא? כן, זו בהחלט נקודה חשובה, בית המשפט למעשה איננו מתמחה במגוון רחב של תחומים שהוא נדרש להכריע בהם, וכאן למעשה יש מקום למומחים. בתחום הבריאותי בדרך כלל אלה יהיו רופאים, ובתחום בריאות הנפש בדרך כלל אלה יהיו פסיכיאטרים. ולכן בית המשפט מסתמך על חוות דעת של פסיכיאטרים. זה יכול להיות uh, גם uh, מה, מי שמטפל בה, גם מפסיכיאטר שנקרא להעריך את מצבה לצורך הדיון המשפטי. מתרשמים גם מחוות דעת של עובדים סוציאליים, פסיכולוגיים, באמת בכל מקרה בהתאם לנסיבות העניין. ומה במקרה הזה קרה? Uh, במקרה הזה התמונה הכללית שהצטיירה הייתה שהאישה מודעת לכך שלפעמים מצבה מחייב סיוע והיא מעוניינת בסיוע כזה. הבעיה של האישה הייתה כי היא גם ערערה על ההחלטה של האפוטרופסות וזה הגיע לבית משפט מחוזי. היא טענה שלמעשה בהחלטה כזו גוזלים ממנה את החירות לנהל את ענייניה. ומה שיותר הטריד אותה, שלמעשה ההחלטה הזו פוגעת בקשר שלה עם בני המשפחה. והיא למעשה ביקשה שמישהו מבני המשפחה יהיה זה שיעזור לה באותם מקרים שמצבם ידרדר. ובית המשפט קיבל את טענותיה. ואמר שבהחלט יש בן שיכול לעזור לה, ולכן הוא קבע כמה סייגים כדי לאזן בין הרצון שלו שלא למנות לאפוטרופוס ובכך לפגוע בצורה קשה באוטונומיה של אותה אישה, אבל מצד שני בכל זאת לנסות להקשות עליה לגרום לעצמה נזק כלכלי כשהיא במצב מאני. אז הוא קבע שלושה דברים. ראשית, הוא הורה להוסיף הערת אזהרה לגבי הדירה שלה, כך שאם היא תרצה למכור אותה, רק בכפוף לצו של בית משפט, היא תוכל לעשות את הדבר הזה. זה כלי אחד. הדבר השני, הוא ביקש להוסיף מורשה חתימה לחשבון הבנק שלה, כך שאם היא נותנת הוראה לטובת uh, צד שלישי, ההוראה הזו חייבת אישור גם של מורשה החתימה. ומורשה החתימה יכול להיות בין משפחה לבחירתה, או כל אדם שהיא תבחר, אבל שיהיה עין נוספת שתפקח על הוצאות הכספים. והדבר השלישי שבית המשפט קבע, שאם היא מוציאה מעבר לסכום שהוא בערך חצי מהשכר החודשי שלה, גם זה יחייב אה, פיקוח ואישור של מורשי החתימה הנוסף. עכשיו, המקרה הזה הוא מעניין, יש מי שיגיד שאולי קשה מאוד לבצע את הדברים הללו. כלומר, רעיונית, יש פה איזון מאוד יפה, האם פרקטית זה בהכרח יעבוד? אני לא בטוח. אבל אני חושב שהמסר שבית המשפט מעביר במקרה הזה, שהוא בהחלט שם דגש גם על האוטונומיה והרצון של הפרט, ולא רק על איזשהו רצון, אולי פטרנליסטי שלנו כחברה, להגן עליו מפני עצמו. המסר שאני מקבל ממה שאתה תיארת כאן, הוא בנוסף לכך, למסר שאתה ציינת, הוא שכל הבעיה כאן היא עוד יותר סבוכה ממה שנראתה מלכתחילה. מדוע? מכיוון שלאדם רגיל, כשאתה מספר לו על כשרות משפטית, אז או שיש, כאילו או שאין. וממה שאתה סיפרת כאן, עולה המחשבה שאולי יש עוד איזשהו תחום, תחום ביניים, שהבן אדם איננו חולה נפש במובן המובהק של המונח הזה, והוא גם כן איננו ‫סו-קולד so נורמלי לגמרי, אלא נמצא במצב ביניים. וממה שאתה סיפרת, ואולי תיתן לנו דוגמה נוספת כדי לסבר את האוזן, שיש התייחסות משפטית, ואתית כמובן, גם למצב הביניים. זאת אומרת שההתערבות, אם הבנתי נכון את מה שאתה אומר, המעורבות של בית המשפט, היא איננה אך ורק במקרה של מחלת נפש, אלא גם במצבי ביניים. האם הבנתי נכון את דבריך? כן, למעשה השאלה שלך, בהחלט הבנת נכון את הדברים, והנושא הוא אפילו מורכב יותר, משום כאשר אתה משתמש בביטוי מחלת נפש, רק על הביטוי הזה אפשר לפתוח שיחה די ארוכה ומורכבת. אולי אני בכל זאת אגיד במילה או שתיים, למה העיסוק בתחום הזה של מחלת נפש והביטוי עצמו הוא ביטוי לא פשוט. אז אפשר לתפוס, כשמדברים על מחלה, אנחנו הרבה פעמים מדברים על אולי ליקוי ביו-פיזי בתפקוד של בן אדם. וכאן עולה השאלה האם מחלת נפש זה באמת משהו בתפקוד הפיזי של האדם שהוא לא ראוי. ולאורך השנים אנחנו רואים מגוון של גישות שבאות מתחומי עיסוק אה, שונים. למשל, מי שיבוא מהתחום החברתי והפסיכולוגי יכול לדבר על חוויות שאדם עובר לאורך חייו שעשויים להוות בסיס להתפרצות של מחלת נפש. אחר ידבר על הרקע החברתי שאולי משפיע ומביא להתגבשות מחלה. אבל אם נסתכל על מדריכי הסיווג הפסיכיאטריים, אנחנו נראה שלמעשה הם לא מדברים כל כך על מחלות. הם לא מדברים על מחלות, הם מדברים על הפרעה נפשית. וזאת מכמה סיבות. בין היתר, מתוך התפיסה שכשמדברים על מחלת נפש, אנחנו יוצרים איזושהי סטיגמה, שאולי רצוי שלא ליצור אותה. ולמעשה גם כל המנגנונים שכרוכים בתפקוד המוח והנפש, זו איזושהי תעלומה שנדמה לי שבימי חיינו עוד לא בדיוק uh, תיפתר, וזו תעלומה שמעסיקה את האנושות uh, בוודאי אלפי שנים. Uh, ולכן בתחום הפסיכיאטריה מדברים יותר על הפרעות uh, נפשיות. בתחום המשפט כן משתמשים בביטוי מחלת נפש, אבל גם כאן זה משתנה לפי התחום המשפטי שבו מדובר. כלומר, אם אנחנו מדברים בתחום הפלילי, ושם מחלת נפש בדרך כלל קשורה יותר למסוגלות של אדם לעמוד לדין, או מסוגלות שלו לחשב כמי שאחראי למעשיו, בדרך כלל ידברו על ההפרעות הקשות, על פסיכוזה, על ניתוק מהמציאות וכן הלאה. בעוד שבמקומות אחרים יכול להיות שההגדרה קצת תשתנה, אם מדברים על תגמולים למשל, על פגיעות נפשיות, אז יכולים להגדיר את זה בצורה שונה. אז כאן ככה רק באופן כללי, ויש אגב גישות חברתיות שאומרות שבכלל אין דבר כזה מחלת נפש, שמחלת נפש זה לא יותר מאשר מטאפורה לאיזושהי בעיה התנהגותית. אז בתוך הסקאלה הגדולה הזו של התייחסויות למחלת נפש, אמור השופט להכריע בכל מקרה לגופו, ומכאן אנחנו מבינים את המורכבות של ההכרעה שצריך לקבל. עכשיו, בתשובה לשאלתך. בוודאי שאם מגדירים משפטית בדרך כלל מחלת נפש בעיקר כאותם מקרים קיצוניים של פסיכוזה וניתוק מהמציאות, הרי שיש גם מקרי ביניים. אחת ההתייחסויות למקרי הביניים האלו אפשר למצוא למשל בעילה שנמצאת בחוק החוזים, והיא נקראת עילת ביטול חוזה על בסיס עושק. וכשמדברים על עושק, מדובר על מצב שאדם ניצל במסגרת חוזה חולשה שכלית של אדם אחר, כדי להגיע איתו לאיזשהו חוזה שבאופן מובהק פוגע באותו אדם. האם אתה יכול לתת לנו שוב דוגמה מן הפסיקה, מקרה שקרה כן. לגבי נושא של אה, סיפור של עושק? אז כן, אז היה מקרה קלאסי באיזושהי אישה, שאולי לא הוגדרה כחולת נפש, אבל הייתה חלשה מבחינת היכולות המנטליות שלה. ונקשר איתה חוזה על ידי אחד השכנים בבניין שהכיר אותה והכיר את החולשות שלה ואת המצוקות שלה. ובמסגרת החוזה הזה היא מכרה לו את הדירה שלה במחיר נמוך בהרבה ממחיר השוק, אולי מחצית המחיר או אפילו פחות מכך. וכשבית המשפט הגיע לדון בכך, הוא למעשה קבע שהחוזה הזה הוא מבוטל, מאחר שיש פה עושק לכל דבר ועניין. וזה מעניין, כי העילה הזו לא אומרת שכל אדם חלש מבחינה מנטלית לא יכול להתקשר בחוזה. כלומר, באותו מקרה שאדם שאולי חלש יותר מבחינת היכולות שלו, יתקשר בחוזה, אבל אין אלמנט של ניצול, ואין פה משהו שאובייקטיבית אפשר בקלות לראות שהתנאים של החוזה הם באופן מובהק לא הוגנים, אז החוזה הזה ככל הנראה יהיה בר תוקף. כן. אני רוצה לעבור איתך. אולי לתחום שקצת נושק לכל מה שאתה אמרת, ובכל זאת קצת שונה. אנחנו יודעים שבמערכת השיפוטית נתקלים לא פעם בתיקים ובעניינים, בבעיות ל... שקשורות לירושה, בנושא של צוואות. עכשיו, בדרך כלל אדם, או לפני שהולך לעולמו, או הרבה שנים קודם לכן, למעשה נותן, קובע את דעתו כבר לגבי מה יעשה ברכושו או באינטרסים או בזכויות אחרות שלו לאחר מאה ועשרים. ובדרך כלל אנשים עושים את זה בצורה נורמלית רגילה ובכל זאת לאחר מותם מתעוררות בעיות שמגיעות הרבה פעמים לבתי המשפט. והבעיות מגיעות לבתי משפט משום שכאשר אתה נותן רכוש מסוים לאלף, אז מטבע הדברים בית איננו מקבל, ובית איננו שבע רצון מכך. ובין היתר עולות טענות של בית כאלה, שכזה, לגבי כשרותו המשפטית של המצווה בעת שחתם על הצוואה, בעת שערך וכתב וחתם על הצוואה. האם אתה נתקלת בדברים כאלה? האם אתה יכול גם להביע את דעתך לגבי נושא כזה? כן, אז באמת הנושא של צוואות הוא מעניין משום שלמעשה בשונה מחוזה רגיל שבו יש לך בעצם פעולה משפטית שהיא דו-צדדית או רב-צדדית, כשמדברים בצוואה אפשר להגדיר את זה כפעולה משפטית אישית. נכון שהיא משפיעה על צדדים נוספים, אבל כאשר אני נגיד נדרש להכריע אם הצוואה היא תקפה או לא, אז בשונה מדיון בחוזה, שאז אני צריך לשקול גם את האינטרס של הצד השני לחוזה, שכרת אותו עם אותו אדם שאולי יש לו בעיה נפשית, ואולי הסתמך על החוזה הזה, ואולי אפילו צדדים שלישיים הסתמכו עליו, הרי שכשמדברים בצוואות, גם אם האדם שציפה לקבל צוואה הסתמך על כך שהוא יקבל צוואה, אנחנו לא מתייחסים לאינטרס הזה באופן מובהק. מתוך הנחה שרצונו של אדם, כבודו. ואם המוריש בחר לא להוריש למישהו, אז זה בהחלט מקובל. אז בהחלט יש לא מעט מקרים. אני אציג אולי מקרה שהגיע לבית המשפט העליון בשנות התשעים, אבל הוא משמש הלכה בתחום הזה עד היום, ואפשר למצוא התייחסויות אליו, בפסיקה מגוונת שעוסקת בצוואות של מי שנטען שאולי היו חולי נפש. והמקרה שהיה... היה סיפור של אדם בשנות ה-60 המאוחרות לחייו, שלאורך חייו גם היה מוכר כחולה, ובשנות כחולה. חייו, כחולה כ... נפש, ובשנות חייו האחרונות, בעיקר לאחר מות אשתו, הוא פיתח דיכאון, ואפילו היה במצבים פסיכוטיים בחלק מהזמן, ואושפז כמה פעמים. הוא הותיר אחריו צוואה, ובצוואה הזו הוא ביקש להוריש את כל רכושו לשני גורמים. לאוניברסיטה העברית ולקרן ליבי. הוא ציין מפורשות שכל יורש טבעי או חוקי אחר יקבל שקל אחד. זאת אומרת, אני יודע שיש יורשים שאולי מצפים, אז ידעו שאני יודע שהם קיימים ואני לא באמת מעוניין אה, להוריש להם דבר. אחותו אה, הגישה התנגדות לקיום הצוואה, והיא טענה שכשהוא כתב את הצוואה הוא בעצם לא הבחין בטיבה של הצוואה מפאת מחלת הנפש שהוא היה אה, שרוי בה. היא אפילו טרחה לציין שהיו לו מחשבות שווא לגביה, האחות, שהיא מנסה להרעיל אותו ולפגוע בו וכן הלאה. וכך הסיפור הזה התרגל אגב עד לבית המשפט העליון, כך שהוא בהחלט היה סיפור מעניין עם אינטרסים של גורמים שונים שלא רצו לוותר על חלקם בירושה. עכשיו, האחות כאן גם הצביעה על כך שכמה חודשים לפני שהוא שינה את הצוואה וכתב את הנוסח האחרון שלה, היא ובנה וילדיה הופיעו בצוואה. כלומר, היא אומרת, אם הוא שינה את הצוואה, הרי שמה שהכתיב לו את קבלת ההחלטה הזו לא היה רצונו החופשי, אלא מחשבות השווא שלו. עכשיו, בית המשפט נדרש לדון, ושוב, הוא מסתמך פה כמובן על חוות דעת פסיכיאטריות, הבן אדם טופל ואושפז, כך שיש בהחלט מקורות לדון. צריך לקחת בחשבון, אגב, את הקושי הפורנזי, הקושי של המומחים. שצריכים להעריך את מצבו של אדם שכבר נפטר, זאת אומרת, האדם לא נמצא בפנינו, אי אפשר לשוחח איתו, להעריך את מצבו על בסיס התרשמות כפי שאנחנו מדברים עכשיו, אלא צריך להסתמך על איזה סוג של עבודה בלשית, וכמובן שזה יותר מורכב. זאת אומרת, למעשה זה היה מצב של איזה מין אה, אה, שמיעה כפולה, זאת אומרת, ראשית כל המומחים היו צריכים לסמוך על חומר. מיד שנייה שמועבר אליהם, ואחר כך בית המשפט היה צריך לסמוך על מה שביד שלישית הועבר מפי המומחים ולהעריך את זה. מצב מסובך. Uh, מצב בהחלט מסובך, ואני מניח שמניסיונך כשופט, אתה בוודאי מודע לקושי, כפי שאני רואה אותו, ששופט צריך באמת להכריע לגבי מציאות, משפטית לפחות, על סמך uh, חוות דעת ועדויות ומומחים. וזהו תפקידו של השופט, אני לא מה רואה... מה קרה במשפט הזה? Uh, במשפט הזה, אומר בית המשפט, הוא קובע כמה כללים uh, מאוד uh, חשובים. והוא אומר שאם אדם לא הוגדר כפסול דין, זאת אומרת, לא נקבע מראש שאין לו כשרות, שאז הצוואה שלו היא באמת חסרת תוקף, אנחנו נהיה מאוד זהירים בביטול צוואה של אדם. כלומר, כשטוענים לגבי חוסר כשרות של אדם שכתב צוואה, אנחנו צריכים להיות uh, די משוכנעים שמצבו באמת השפיע ושינה את התוקף, את המבנה ואת התוכן של הצוואה. עוד אומר בית המשפט, עצם העובדה שאדם היה חולה נפש, אינה אומרת בהכרח שהצוואה שלו לא תקפה. במקרה של אותו אדם באמת היו אינדיקציות שהוא סבל מהפרעות בחשיבה ושהיו לו מחשבות שווא. יחד עם זאת אומר בית המשפט, צריך להוכיח או לשכנע אותי שעצם ההפרעות בחשיבה, עצם מחשבות השווא, הן הן הסיבה הישירה והמיידית לתוכן של הצוואה. ובית המשפט מתייחס לעובדה קטנה שהיא יכולה לשנות אולי את כל המקרה. הוא אומר, בחודשיים לפני שהוא שינה את הצוואה, הבחור הזה הפקיד, הבחור, הגבר הזה הפקיד, תכשיטים וכסף אצל אחותו והבן שלה. וכשהוא השתחרר מהאשפוז, הוא ביקש מהם לקבל את זה חזרה. הם סרבו להחזיר לו את זה. אחר כך היה ויכוח, ועורך הדין שלו הצליח ללחוץ עליהם, והוא קיבל חלק מהכסף חזרה. אומר בית המשפט, זו לא יכולה להיות סיבה שאדם כועס, הוא מחליט להדיר מהצוואה שלו? וזה בהחלט, שוב, כל מקרה בנסיבות העניין, אומר בית המשפט, לא ברור לי שדווקא מחלת הנפש הכתיבה את ההחלטה. ועוד קובע בית המשפט, שגם אם אדם חולה, צריך לבדוק מה היה מצבו בזמן שהוא כתב את הצוואה. יכול להיות שהוא רוב הזמן במצב של חוסר שיפוט. אבל יש איזה יום של צלילות, או יש כמה שעות שמצבו מאפשר לו לכתוב צוואה. רצוי שיהיה לנו גם אינדיקציה של רופא או מומחה אחר שמאשר שהוא היה במצב כזה. ואז רצונו של אדם, כבודו. מה, מה, נקודה... מה, מה היה באמת אה, בסופו של דבר? מה הייתה ההכרעה בסופו של דבר? ההכרעה הייתה בסופו של דבר לא לקבל את הערעור של האחות. זאת אומרת... אם באמת כיבדו את הצוואה של אותו אדם, ועוד אומר בית המשפט, רצונו של אדם כבודו, גם אם רצונו נראה אכזרי ושרירותי, זה בהחלט דבר מעניין וחשוב. הקביעה האחרונה אולי שנתייחס אליה, שבית המשפט מדבר עליה, שאם אדם חולה, בסופו של דבר מה שחשוב לנו לראות, זה אם הוא מסוגל, בזמן שהוא כותב את הצוואה, להבין פחות או יותר מה היקף הנכסים שלו. מי הם האנשים בחייו, לטוב או לרע, והוא מסוגל להבין מה משמעות הצוואה שהוא כותב, ומעבר לכך, אנחנו לא דורשים. אה, מר אה, אסמן, לקראת סיומו של הראיון, הייתי רוצה לשמוע ממך אולי בכמה מילים. אה, בכל זאת, אין זה רגיל שמשפטן מתעסק, הוא מתעסק כל כך הרבה, בכל המובנים, גם בתורת הנפש ובהוראה ובמחקר בנושאים הללו. הייתי רוצה לשאול אותך, אני מבין שאתה יושב ראש משותף של המחלקה לבריאות משפט ואתיקה של המרכז הבינלאומי לבריאות משפט ואתיקה של אוניברסיטת חיפה. מה אתה יכול בקיצור, בכמה מילים, לומר לנו על הפעילות של המחלקה הזאת? כן, המחלקה לבריאות נפש, משפט ואתיקה כוללת בעצם בצוות שמנהל אותה, מומחים מתחום הפסיכיאטריה, הבריאות הנפש והמשפט, ויחד אנחנו מקיימים מגוון של פעילויות שאולי אני אספר עליהן קצת עכשיו. הפעילות הראשונה היא חוג שאנחנו עורכים, אחת לכמה חודשים, שעוסק בסוגיות שונות מתחום הפסיכיאטריה והמשפט, ושם למשל דנו בנושאים כמו חוות הדעת המשפטיות-פסיכיאטריות, שהזכרנו מקודם את המורכבות שכרוכה בהן. דיברנו למשל על מתן רישיון לשאת נשק לאדם שיש לו אולי הפרעות נפשיות. דיברנו על כשירות נפשית של אדם לעסוק ברפואה. מתוך הנושאים שאנחנו עוסקים שם, אנחנו הרבה פעמים גם מגבשים מאמרים, ולא אחת גם חושבים על רעיונות לימי עיון וכנסים של המחלקה. וכאן אני מגיע לפעילות נוספת שהיא מאוד חשובה בעינינו. שהיא ימי עיון וכנסים שאנחנו עורכים בבתי חולים שונים או במסגרות אחרות ששוב עוסקים בחיבור הזה שבין התחומים. למשל, לאחרונה דיברנו על אתיקה בבריאות הנפש, על ניהול סיכונים בבריאות הנפש, דיברנו על התעמרות במסגרת יחסי עבודה וההשלכות הנפשיות והמשפטיות שלה וכן הלאה. ואולי דבר נוסף ומאוד חשוב שאנחנו עושים זהו פורום אקדמי שהקמנו לפני כשנתיים וחצי, ובו אנחנו דנים בחוק הטיפול בחולי הנפש, כאשר מומחים שונים ואנשים שעוסקים בתחום, רופאים, אחיות, חולים, בני משפחה של חולים, עובדים סוציאליים, פסיכולוגים, משפטנים מהפרקליטות ומהסנגוריה, אנשים מהצבא, באמת מגוון של גורמים שיש להם מה לומר, ויש להם אולי השגות לגבי המצב המשפטי. מספרים איך הם רואים את המצב המשפטי, מציעים הצעות לשינוי, ואנחנו מצידנו מפרסמים את הפרוטוקולים ורואים בכך איזשהו דיון מוסרי חשוב, שיש מקום שיתקיים בסוגיה אה, חוקתית ומרכזית כל כך בחיים אה, בישראל. תודה רבה. הנושא ששוחחת עליו היום, נושא הכשרות המשפטית, הוא מרתק, והוא מרתק את גם הפעילות שלך ושל ה... מחלקה שאתה עומד בראשה יחד עם פרופסור מסטר מאוניברסיטת תל אביב. אני מודה לך שבאת לאולפן ושהארת את עינינו בסוגיה חשובה כל כך. תודה רבה, ותודה רבה למשתתפים ולצופים ולהתראות בתוכנית הבאה.